הסיטואציה הייתה כל כך גרועה, שרק בגלל שהליגה הייתה כל כך גרועה בשנה שעברה, הפועל תל אביב נשארה בליגה. אבל פה אני בא ואני חייב לציין דבר אחד, זה מי שהשאיר את הקבוצה, הסיטואציה הזאת, זה רק האוהדים המובחרים של הפועל תל אביב. אני הייתי בהלם, הקבוצה לא תפקדה משחק אחרי משחק, הפסד אחרי הפסד. היינו באים לבלומפילד, יושבים, אני יחזקאל חזון, פרימו, שחקני עבר, והיינו פשוט מתלהבים מהאוהדים. זה היה משהו מדהים. Take the time to make some sense of what you want to say, and cast your words away upon the waves, and sail them home with acquiesce on a ship of hope today. And as they land upon the shore, tell them not to fear no more. Say it loud and sing it proud today. And then dance if you wanna dance. Please, brother, take a chance. You know they're gonna go which way they wanna go. All we know is that we don't know how it's gonna be. Please, brother, let it be. Life, on the other hand, won't make us understand. We're all part of a master plan. בלומפילד מלא, קבוצה מנצחת והנאה, הם יסמלו הצלחה. קיץ 2004. בתום עונה רוויה בינוניות והתפכחות מחלומות אירופה והצמרת, עוזב דרור קשטן את אימון הפועל תל אביב. לנעליו הגדולות נכנס אחד מאגדות המועדון, גילי לנדאו. לנדאו, שבילה את כל הקריירה כשחקן במועדון, ניגש למשימה, נרגש ומלא מוטיבציה. הבלגן הניהולי שליווה את הקבוצה בעונה הקודמת, נמשך בשיאו לתוך העונה הנוכחית ומטיל צל כבד על ההכנות. בעל המניות העיקרי, סמי סגול, ממנה את ידידו חיים רמון ליושב ראש הדירקטוריון החדש. אני רוצה שיגיעו זרים, שישדרגו אותנו, שאנחנו נראה אותם משחקים, אנחנו נגיד וואו. התוצאה מסתכמת ב3 ברזילאים, בולג'יירו, רוסה ומרקש. האחרון מוגדר כחריגה מהתקציב וכאחד מהזרים הטובים שנחתו בארץ. ואכן, במשחק גביע הטוטו מול מכבי פתח תקווה, נותן מרקש הצגה גדולה שמעלה את ציפיות האוהדים. גיא צרפתי הוא הרכש הישראלי המשמעותי היחיד. שמחה. כאילו, אין יותר שמח מזה ששחקן של הפועל נהיה מאמן של הפועל. כמו שאוהד יורד לשחק, שחקן עולה חלום, כאילו. הסיפור של מיודענו משה סיני יחזור על עצמו. לא נתנו לו את הזמן שזה יחזור על עצמו, אני משערת, אם בכלל. ושמחתי לראות איזו דמות שמוכרת, שאהובה, שתהיה שם מישהו להשתייך אליו. גילי מונה לתוך מציאות שהיה ברור לי לגמרי שהיא מציאות של התרסקות. שהתחילה בשחרור של 13 או 14 שחקנים, דבר שאני חושב לא היה בהיסטוריה של הכדורגל בשום מקום בעולם. והמשיכה בשחרור המכוער של קשטן, שאפשר להתווכח אם היה צריך לשחרר אותו או לא, אבל בטח לא בצורה כזאת. והיה ברור לי לגמרי שמי שמנהל את הקבוצה זו חבורה של אנשים שנתונים בהתקפה קשה של מגלומניה, שמעורבת בכמויות מסוכנות של חובבנות, וחוסר יכולת להבין מה זה בכלל קבוצת כדורגל ומה זה קבוצה כמו הפועל תל אביב, ואיזה מחויבות יש להם לקבוצה כזאת. ופשוט היה אלמנט של טירוף באוויר. כשלתוך האלמנט הזה הביאו את גילי לנדאו, לי היה ברור לחלוטין עוד הרבה לפני שהעסק אבוד.
ולא חשבתי שגילי לנדאו הוא כזה מאמן גדול ומדהים ואיזשהו פנומן, שההבאה שלו לקבוצה צריך לכסות את כל הנזקים שעשו מסביב. הכל היה מוכן לפתיחת הליגה. הבכורה של לנדאו כמאמן נגמרה באכזבה גדולה, שהתחלפה בתקווה עם ניצחון גדול בטדי, שלאחריו יצאה הליגה לפגרת נבחרת. מוקאמור פותח. כן, אבל זה כשהוא היה צעיר באשדוד, הוא שנה שעברה שיחק ברעננה, השנה הוא נראה הרבה יותר חד. אבידה, רביבו לשטח פנוי, מחזיר את הכדור לאבידה שבועט פנימה, שער נהדר של אשדוד. הכובש הוא עמנואל אבידה, מספר 25. כבש כאן העונה בבלומפילד גם בגביע הטוטו נגד מכבי תל אביב, הוא עושה את זה נהדר במשחק הליגה נגד הפועל תל אביב, הוא זה שיזם והתחיל את ההתקפה. כשדיברתי עם שחקנים ועם אנשים באשדוד על אבידה, הם אמרו לי שהוא גאון כדורגל. הרכש המצומצם שהביא לנדאו לא מספק את הסחורה. לאחר ההפסד בקריית אליעזר מול מכבי חיפה, מתחיל ריטואל שעוד נזכה להכיר רבות במהלך העונה. גורם בכיר מדבר. החריקות בקרב הרביעייה המפורסמת הופכות לשבר. ועימות שהשפעתו על המשך הדרך של הקבוצה יצא לאור, ובגדול. המטרה הייתה למצוא פתרון. הדרך הקלה הייתה להזיז את יוסי החוצה. אני בחרתי בדרך הקשה והנכונה יותר, זה לגרום לו לחשוב נכון יותר. התנצלתי, אמרתי את מה שיש לי להגיד, ואני חושב שמה שחשוב זה הפועל תל אביב יותר מכל דבר אחר. וזהו, הולכים קדימה, חבר'ה. מה התנצלת? על דברים שצטטו, וזה לא היה בדיוק מה שאמרתי. דיברתי אתמול ליוסי בשיחה שארכה לא יותר למעלה מ10 דקות, בשיחה שלא הוטחו בהאשמות, למרות פרסומכם. המסר היה ברור. המשחק מול נצרת עילית הופך להיות מכריע עבור לנדאו. הקבוצה מנצחת, אך לא משכנעת ביכולתה. שמות מאמנים נזרקים כמעט מדי יום לאוויר, ביניהם גם של המאמן הקודם, קשטן. אווירה לא נעימה מקיפה את כל המתרחש במועדון, לפני עוד משחק חשוב מול מכבי פתח תקווה. הפרשן באותו המשחק, שיה פיינגנבוים. נשמע, חלום של כל מאמן לאמן בקבוצה שהוא גדל בה. אני מגיל 5 בהפועל תל אביב, לאור ההצלחות שלי במשך כל הקריירה, תמיד שאפתי באחד הימים התחנה תהיה בהפועל תל אביב. גדלתי ממול פה 50 מטר מהאצטדיון, ואת זה כולם יודעים, אבל עוד הפעם, לא צריך פה לתרץ יותר מדי. אני חושב שדרך הצלחות אתה צריך להגיע לתפקיד, אבל עוד הפעם, אם זה יהיה בקבוצה אחרת או הפועל תל אביב, תשמע. מגילי המטיף, אנחנו לעוד מבט ל4 השערים במשחק. התחיל טוב מאוד מבחינת הפועל תל אביב, כדור יפה מאוד של גיא צרפתי לכפיר. כמה יש בחומה הכחולה? 5 שחקנים שם. אני אגיד שכל 10 נמצאים בתוך הרחבה. והכדור הולך פנימה! כפיר אדרי! איזה ביצוע נהדר! 2-0 מהפועל תל אביב. אדרי שהבקיע את הראשון, מדביק את השני. גם יוסי אבוקסיס, נראה לי פעם ראשונה הערב מעלה חיוך. שכאן נגד דוברובין, ועכשיו כפיר רודי נכנס במקומו של שי דוד. חיברו את מחיאות הכפיים לכפיר רודי, שמודה לאוהדי הפועל תל אביב על קבלת הפנים החמה. צהוב אחד, אבל נדמה לי שזה לא צריך להיות השיקול של השופט. הסיבה האחרונה בעולם שהוא צריך להשתמש בה, אבל מה שכן נראה לי זה אמר! והנה הכדור הולך פנימה, ומי כובש? כפיר רודי. דווקא כפיר רודי מכניע את שביט אלימלך. זהו גולן מול גרשון, והנה השוויון. כפיר רודי עושה 2-2. איזה סגירה אלכסונית גרועה, שני הבלמים יצאו לעומר גולן. צריכה כבר להניע את הכדור, פתח תקווה צריכה להניע את הכדור כבר. אחרי שגילי לנדאו והפועל תל אביב היו כבר ביתרון של 2-0 אחרי הצמד של אדרי בדקה השמינית, ובדקה ה-58 רודי, שחקן הפועל תל אביב לשעבר, עלה כמחליף במכבי פתח תקווה, ובתוך 20 דקות עשה שוויון. ושימו לב לאוהדי הפועל תל אביב,
עם הקריאות לעבר גילי לנדאו. קודם כל התוצאה לא משקפת. היו לנו הרבה דקות טובות במשחק הזה. מכבי פתח תקווה חזרו משום מקום למשחק בעזרת מכת עונש, מתפרצת אחת, שגיאה שלנו ב-2-2. כבר משחק שלישי ברציפות כולל גביע הטוטו שאנחנו מפקיעים 2 שערים. צורת משחק חדשה, מרויין 2 חלוצים. בהרבה רגעים של המשחק יכלנו להגדיל את התוצאה, הכתבנו קצב, היינו דינמיים. תוצאה קצת מטה. אני כרגלי מכל משחק הזה, גם אם יש אכזבה ברורה מהמשחק, מהתוצאה, מסתכל על דברים החיוביים שלנו במשחק, והיו לנו המון דברים חיוביים במשחק. האווירה רותחת. מוטי אורנשטיין מניח את היסודות לפיטורים הצפויים. אני לפחות עד היום לא יודעת ממש מה היה שם. אוקיי? משערת ספקולציות, שמעתי רכילויות. אני רואה את גילי כמשהו פגוע. עם כל האהבה לאותו שחקן. ואני חושבת שברגעים קשים, רק ברגעים קשים, הוא יודע להוכיח את קיומו והפועל. זאת אומרת, בעונה הזאת, כשהיינו ממש צריכים וכשהיינו ממש מפורקים, הוא היה שם והוביל את הקבוצה, ואין ספק, רואים את זה במגרש. אבל אני חושבת שהאינטריגות האלה נבעו מאיזשהו פחד או מאיזשהו רצון שלו, של אותו שחקן, להשתלט על הקבוצה. וכנראה שגילי לא מספיק, זה לא קשטן, גילי זה לא קשטן, לא מספיק חזק. אנחנו יודעים על מי מדובר, ועמוד כמה חברים לפי מה שקראנו בעיתונים, הוא עדיין לא חלק מהמערכת, זה רק מהעיתונים. ולא היה רק הוא, זה היו עוד כמה שהצטרפו אליו, וזה עצוב. תשמע, זה פגע. ואחר כך להתחיל להרים את השברים, זה כבר היה מאוחר מדי, והצלחנו להרים סופית, רק 2 מחזורים לסוף. שחקן שמודה בתקשורת, במשך 2 משחקים או 3 משחקים, אני כבר לא זוכר, הוא לא התאמץ. ואחרי שנסגרו לכאורה הבעיות שלו עם המאמן ועשו מה שהוא רוצה, אז עכשיו הוא התחיל לתת את הנשמה שלו. שחקן שחתר תחת מאמן, שהמריד שחקנים, שיצר, אני לא רוצה להגיד מחנות, אבל הרבה בלגן בקבוצה ובאימונים. בהחלט כן, השחקן הזה היה צריך לעוף מהפועל, ולא משנה אם גילי לנדאו היה צריך להישאר או לא, שניהם היו צריכים עליהם. היו לנו המון כאלה, כמו שבכל קבוצה זה תמיד היה. היו סכסוכים בין שחקנים למאמן, כן שיחק, לא שיחק. וההנהלה תמיד ניסתה לגשר. זאת אומרת, ההנהלה טובה. חייבת להיות עם היד על הדופן בנושא הזה. לא להגיד לשחקן, אתה לא עושה שום דבר על המאמן קובע, אלא ניסים לעשות קטע שהוא יהיה יותר רך בהם. שגם השחקן יוכל לבוא לביטוי במגרש. אני לא חושב שיוסי יותר אשם מגילי או שגילי יותר אשם מיוסי. יוסי כשחקן צריך להיות מקצוען, גילי כמאמן צריך לעשות הכל כדי שזה יסתדר. החליטו לריב כמו ילדים קטנים, סיימנו עונה. אחרי עוד תיקו מול בני יהודה, ולמרות שחל שיפור ביכולת המקצועית, מגיע לנדאו לאימון ומקבל שם הודעה על פיטוריו. הקבוצה ניצבת באותו הזמן במרכז הטבלה. זה יומיים אחרי שאורנשטיין הצהיר שאבוקסיס עוד יחזור להרכב, ושולב בעתיד גם בצוות המקצועי. לנדאו כהרגלו שם פס גם על המנכ"ל שלו, ולא שיתף את הקשר. הפעם בניגוד למכבי תל אביב של העונה שעברה, מספר 8 ניצח. מועדון הפועל כתר תל אביב והמאמן גילי לנדאו החליטו היום, מתוך כבוד הדדי והסכמה משותפת, שלאור מצב הקבוצה יסיים המאמן את עבודתו במועדון. היום משעה 4:15 שבו אני עוזב את המועדון, הסתובב אחד השחקנים הבכירים של הפועל תל אביב עם אות קין על המצח, וזה עונש גדול, תודה. אם הייתי מקבל זמן קצת יותר ארוך, הייתי מוביל את הקבוצה הזאת להישגים בלתי רגילים. יש המון שחקנים צעירים שרואים בו סמל, דמות לחיקוי. לא יתאמן היום. הכל יהיה בסדר גמור. וזה אומר מה? שהכל יהיה כרגיל והכל יימשך. ותהיו טיפה עם סבלנות, שהכל יחזור למתכונת. ביחד וכולם.
רמון אמר לשחקנים בצורה ברורה, המאמן הוא הסמכות הבלעדית. מי שיערער על סמכותו לא יהיה במועדון. מה אתה לפני בלגן היום? קצת יותר. לא הייתה קבוצה למקום ראשון, אפשר לה, אבל גם לא הייתה קבוצה להילחם עד מחזור 2 לסיום הירידה. אני חושב שהקבוצה הייתה משתפרת, כי הקבוצה אצל גילי כן הראתה סימני שיפור, והעזיבה של גילי הייתה זעזוע במובן השלילי. לפעמים מפטרים מאמן כדי ליצור זעזוע חיובי, במקרה של גילי היה לזה את האפקט ההפוך, ולקח הרבה זמן עד שהקבוצה חברה שוב. אני לא ראיתי את זה כהידרדרות ממש. אני ראיתי כאיזושהי בנייה מחדש של קבוצה חדשה, מאמן חדש, ובמשך העונה גם הבנו שזאת הנהלה חדשה. אז אני חושבת שהיה מקום כן להשאיר ולהתמיד ולתת לו לראות לפחות שיסיים את העונה. המהפכים שהבנו זה לא היה להם. אין ספק שהיינו נראים שונה, לדעתי, כאילו, לא היינו נחמים בתחתית, היינו קבוצה כמו שנה לפני, צמיחה באמצע. אדם נמיד כזה. אם היו נותנים לו להמשיך, הקבוצה הייתה נשארת בערך באותה רבה, ואם היא הייתה מתגבשת בסופו של דבר, הייתה אפילו בין השישייה, כאילו, אפילו בין הרביעייה. אבל אי אפשר לדעת מה יהיה, יכול להיות שפתאום תהיה נפילה. אני חושב שהיינו נשארים באמצע טבלה ולא מדרדרים. קודם כל אני בטוח שעם חיזוק יותר טוב אנחנו היינו מצליחים יותר השנה, אבל אסור לשכוח שגם לגילי יש אשמה עם כל הצער שבדבר. גילי הביא לך את פביו רוסה, גילי הביא לך את אדוארדו מרקש. גילי בנה לך קבוצה לא טוב. אם בהמשך הזמן הוא יוכל לשפר אותה, לגרום לה להתחבר, אני לא יודע, אני מאמין אפילו אולי שכן. אבל חלק גדול מהאשמה, לצערי, באמת על גילי לנדאו. למחרת הפיטורין מחלים בפתאומיות גיבור הפרשה אבוקסיס וחוזר להתאמן במרץ. נס רפואי. ההנהלה ממנה את שמוליק חנין, המנהל המקצועי של מחלקת הנוער, למאמן זמני. מאמן קבוע לא נראה באופק. משא ומתן מתנהל בעיקר עם מורי מלמיליאן, אך לא מגיע לידי מימוש. עם מטען כבד מגיע חנין למשחקו הראשון. הפועל תל אביב מול בני סכנין. זה אלומדה, כדור אצל סואן, קסום בתוך הרחבה, אלימלך יוצא, ההזדמנות של אלומדה, קדימה! 1-0 לפני סכנין, 4 דקות לפני תום המחצית הראשונה. התקפה מצוינת של סכנין. אז מספר 8 באדום, יוסי אבוקסיס, הנה אתם שומעים את שאיפות הקהל. מה שהקהל לא יודע זה שיוסי אבוקסיס נפצע בתיקול שהיה לו במחצית הראשונה. הנה אתם רואים מאוחזת ירך שמאל שלו, נפצע בתיקול הזה. הוא בעצמו ביקש מחנין שיחליף אותו. אבי כנפו עוקף את אג'י, פעולה מצוינת, אוגבונה ואדרי שם. אדרי! איזה שוויון! איזה שער אדיר! כפיר אדרי! רבח. סלאמה. אלומדה. סלאמה. איזה מהלך נהדר! 2-1 לסכנין! אלומדה עם השני! אישית העונה לאלומדה. תל אביב לא נראתה טוב מאז הגול שהיא נתנה, במקום לשטוף את המגרש, זה היה מומנטום טוב, רק מגיב פה כמו... והעימות הזה יסתיים בכרטיס צהוב רק לסואן. אני חושב שהוא עשה איזה אווירה חמורה על גיא צרפתי. צרפתי מסובב את הכדור. והנה השוויון! 2-2! אסידור! מול אליהו. אג'י מפספס, גם אדרי לא מבטל, עדיין אדרי, וזה נכנס! גיא צרפתי! 3-2 להפועל תל אביב, דקה אחת בתוך תוספת הזמן. לא יאמן מה שקורה כאן הערב בהרצליה. מילה אחרת חוץ מנאיביות, פשוט מאוד נאיביות.
החגיגות של שחקני הפועל תל אביב והאוהדים אחרי הניצחון הדרמטי 3-2 על בני סכנין. איזה משחק היה כאן הערב, איזה התפתחויות בלתי רגילות, כאשר בני סכנין מצליחה להוביל פעמיים, אבל חנין ואבוקסיס יכולים לחלוק עכשיו חיבוק חם, כאשר הפועל תל אביב בא פשוט מהקרשים. א', אני בטוח שהתקופה היא תקופה קשה, וכשיש זעזועים במועדון גם אני חש אותם, אבל אני חושב שאנחנו בדרך חדשה, ועדיין אף אחד לא החליט שאני מאמן קבוע או מאמן זמני. כרגע אני צריך לעשות את מה שמוטל עליי מצד המועדון, ואני בטוח שכל עוד אני אדרש אני אעשה את המקסימום ואת הטוב ביותר לטובת מועדון הפועל כתר תל אביב. אז אתה באמת מוביל אותנו לשאלה הבאה של איך בעצם מתפקדים. אתה לא יודע אם אתה זמני או קבוע, אתה אמרת את זה. איך אתה יכול לתפקד? אם אתה רוצה שחקנים חדשים, אם אתה רוצה שינויים? אני לא רוצה לדבר על שינויים, אני אמרתי עוד פעם ואני חוזר ואומר, אני חושב שכרגע צריכים לדבר על המשחק ולתת את כל הקרדיט לשחקנים. הנחת רווחה גדולה. הרבה מזל ומקריות אמנם, אבל 3 נקודות בכיס. שריקות הבוז שספג הפריעו לאבוקסיס. הוא ידע מי אשם בהן כמובן. מצד אחד אני חייב להגיד משהו, הייתי מוטיבציה גבוהה, מצד שני קצת לא אהבתי לשמוע את הקהל שלנו, שאולי יש לו עוד מחשבות בראש, שהמאמן הקודם, אני לא יודע, הוא מנסה בכל מיני רעיונות להראות כאילו אולי יוסי אבוקסיס בגללו הוא פוטר. אז אני חושב שזה המקום להגיד לכולם שהמאמן הקודם לא פוטר בגלל יוסי אבוקסיס, ואולי בכל מיני רעיונות שלו, בכל מיני מקומות, הוא מנסה לעשות כאילו זה ככה. אבל תשאלי את הנהלת הפועל תל אביב, תשאלי את כולם, המאמן הקודם לא פוטר בגלל יוסי אבוקסיס. אני לא העיקר, העיקר זה הפועל תל אביב, תתחילו להתרכז בהפועל תל אביב, ולא ביוסי אבוקסיס וגיל לנדאו. והנה איימן חלילה, חבר הנהלה מסכנין, זועק לעבר השופט בסיום המשחק. במפגש הבא בין שתי הקבוצות, הוא כבר לא הסתפק בצעקות. מעודדים יוצאים השחקנים לבאר שבע, שם חוזר על עצמו הדפוס שליווה את הקבוצה. טעויות בלתי הכרחיות בדקות האחרונות. בינתיים ממונה חנין למאמן הקבוע במסיבת עיתונאים שפותחת את השבוע התקשורתי של משה תאומים. אני מפנה את הכיסא שלי כמנהל משום שנכשלתי. אני לא מתפאר, אני נכשלתי כמנהל. אלא שבדרך לאליפות אירופה היה צריך לעבור את הפועל חיפה. 2 שערים יפים מבישולים של דום ואבוקסיס נתנו את הנקודות הכל כך נחוצות לחיפאים, כשהקהל דואג שההנהלה תשמע היטב את דעתו על מקצועם האמיתי. אליפות אירופה לא נראתה רחוקה יותר במפגש אוהדים עם חברי דירקטוריון המועדון. ימים ספורים לפני הדרבי הראשון של השנה, המצב נראה בכי רע. האוהדים הצביעו ברגליהם ומקומות רבים נותרו יתומים. הדרבי של תל אביב. ניר כהן עובר שם על דגו, אמבמבה, היום מועדף בשפיץ של מכבי תל אביב על אדו, וזו ההזדמנות! זהו ביטון! לביטון, מוסה פותח לו על הקו, אמבמבה באמצע, לירן כהן מקבל בחזרה, תמיר כהן באמצע, אמבמבה, לירן כהן! עצירה מצוינת של אלי מלך. כל קבוצה מאמינה שניצחון בדרבי. בשער היתרון הזה שמובקע על ידי אלי ביטון, כבר בדקה השמינית, לזכות מכבי בדרבי של תל אביב. אדרי זוכה בכדור הזה, זהו דגו! ואולי זו ההזדמנות! ושוב, ולדיירו! האיש הזה פשוט לא מרוכז. בינתיים הם עומדים בהבטחה. ניר רודן! אוי איזה פספוס! אוי איזה פספוס! אוי איזה פספוס! Your hands will fail. Your final flight can't be delayed.
ההופעה הראשונה שלו בליגת העל של עמנואל איילה, שיהיה לו בהצלחה. בינתיים יוקן עם הכדור הזה לתוך הרחבה, אלימלך עודף את הנגיחה של מנור חסן. איזו הזדמנות לפתח תקווה. אם תרצו החמצה של מנור חסן, אם תרצו הצלה של אלימלך, ושוב מנור חסן, וההזדמנות של יוקן, אלימלך שוב עודף. כל השחקנים של הפועל תל אביב שם, והכדור הזה נכנס, יש שער, הכדור עבר את הקו. מאז אותו ניצחון במחזור הפתיחה בבלומפילד על הפועל תל אביב, והאמת, הפועל פתח תקווה הייתה ראויה הערב לניצחון הזה. הלחץ הכניע אתכם היום? לא, ממש לא. אני חושב שעשינו הגנה טוב לאורך כל המשחק, והדקה האחרונה הרגה אותנו. אני חושב שאם לא הדקה האחרונה, זה היה לנו משחק הגנה בכלל של כל הקבוצה טוב, וחייבים להסיק מסקנות ולהשתפר, אין ברירה. טל, אתה כבר ראית משחקי כדורגל טובים, שיחקת משחקי כדורגל טובים, היום כדורגל טוב מבחינת הפועל תל אביב לא היה כאן. אנחנו לא מחפשים יופי, אנחנו במצב שאנחנו צריכים נקודות, אנחנו נלחמים על הלחם שלנו כמו שאומרים. שוב הנדיבות המפורסמת. 4 הפסדים רצופים הספיקו לחנין שהתפטר. תראה, חנין היה טעות, במובן הזה תמיד קל להיות חכמים בדיעבד, אבל הוא היה כישלון חרוץ. זאת אומרת, בתקופה שלו הקבוצה הפסיקה לתפקד, נקודה מקצועית. לא משנה אם זה בגלל שהוא מאמן טוב או מאמן רע, הוא פשוט לא היה איש במקום הנכון. ובסיטואציה שהקבוצה הייתה, היו צריכים, אם העיפו את גילי, שגמרו לבנות את הקבוצה, היו צריכים להביא מישהו, שהשחקנים ידעו מי זה, מישהו יכול אני חושב ששמוליק היה מאמן זמני, שלא היה להם את מי להביא והם לא רצו להוציא כסף. הוא היה להם לתקופה מאוד קצרה עד שהם ימצאו מישהו מתאים לתפקיד, אבל הם לא השקיעו מספיק זמן וכסף ומחשבה להביא מישהו יותר. פשוט החליפו מאמן אחרי מאמן שיגיע אחד שיעשה טוב. ההנהלה חיפשה מחליף בבהילות. פנייה נעשתה לקשטן המאמן הקודם, אלא שהסכומים שדרש היו שוב גבוהים מדי עבור המועדון. בלית ברירה פנתה ההנהלה לברירת המחדל של מאמני ליגת העל, מלך השערים של המועדון בכל הזמנים. אגדה שגדלה היכן שניצבת היום המאפייה הסמוכה לבלומפילד. שיה פיינגנבוים. הביאו מישהו שהיה פנוי, היה זמין, רצה, הוא רצה מאוד. צריך מישהו שרוצה, הוא מאוד רצה, הוא אמר את זה. ומישהו שאולי בקצת לפחות האוהדים יכלו להתחבר אליו. כי האוהדים הגיעו למצב כזה שהם לא תמכו בהנהלה, הם כנסו, ניסנו דברים שלא יצאו שנים, יצאו עכשיו מהאוהדים. אני חושבת שזה היה מין איזושהי תרופת הרגעה קטנה, חצי כדור כזה. תשמע, שישי החלטה נורא התרגשת. יש סיור. אבל היה ברור להנהלה שאנחנו יכולים לרדת ליגה. אז כולם היה ברור להם שזה אמיתי. לא האמנתי שהוא ישאיר אותנו בליגה, זו האמת. כאילו, חשבתי שגילי הוא מאמן מצוין, לא חשבתי ששיה מאמן מספיק טוב בשביל במצב הזה. תן לו תחילת עונה, אני מאמין שהוא היה עושה עבודה סבירה. חשבתי שזה ברירת מחדל, ככה זה היה נראה אז. לא היו מועמדים אחרים, אנשים לא רצו לקחת את הפועל במצב הזה בשביל, ושיה מוכן הכל לעשות של הפועל, אין ספק בכלל. כאילו, שיה אוהד כמוני, פחות או יותר. העסק כבר היה כל כך בהשפטות, שנוח לך להביא מאמן שגם לא דורש שום דבר. אני מניח שאם היית מביא את יצחק שום, הוא היה מציב דרישות, לאו דווקא כספיות, דרישות במובן של שחקנים, דרישות במובנים כאלה ואחרים, דרישות במובנים של כן אפשר להתערב, לא, אי אפשר להתערב, לא, שאנחנו יודעים, זה אדם נחמד, שבעצם באמת אי אפשר לבוא עליו בטענות, כי הוא אף פעם לא מבטיח יותר ממה שיש לו, והוא לא דורש יותר ממה שראוי למאמן כמוהו לדרוש, והוא גם לא לוקח הרבה כסף, ולכן היה מאוד מאוד נוח להביא אותו. לא בגלל שיה עצמו, אלא יותר בגלל יחסי ציבור שעיתונאים כאלה או אחרים עושים לו טקטיקה, דיפלומטור, כל מיני דברים שאני לא יודע מאיפה הביאו אותם. שיה שם את ג'ון פנסטי שחקן, שהוא לא הצליח במכבי, והוא הגיע להפועל והיה אחד השחקנים החשובים במערכת. אני לא יודע אם הוא טקטיקל, מוטיבטור, מה שלא אמרו עליו, אבל אני יודע שברגע ששיה הגיע להפועל, שיה ושלום,
חיבור בין הקבוצה לקהל בכלל, וכל מה שקורה במועדון שלא היה קיים שנים לפני, גם לא בעונת אירופה לדעתי, זה היה משהו ברמה שונה לגמרי. אני לא זוכר טירוף כמו שהיה בחלקים האחרונים של העונה אף פעם. לא באירופה, לא בחוץ, לא בדאבל, בשום מקום. לא ראיתי דבר כזה. בדרבים, במשחק נגד באר שבע, זה היה פשוט התפוצצות של מלא אנשים שבאו והרגישו שמייצגים אותם על המגרש, שמשחקים בשבילם, בשביל הסמל ויורקים דם בשבילה. וזה מה נגיד לך, היה כיף לראות. גרשון. כדור אצל אבוטבול. מרקס ינסה להגיע לכדור, והוא מגיע וזוכה בקרן, ויש כדור עונשין ב-11 מטרים. הכוון עבד אל-אוברה מסמן לשופט בוחבוט שהייתה שם נגיעת יד מול קורנפיין. והכדור הזה בפנים. 1-0 להפועל תל אביב. 10 דקות לפני הסיום. שיר פייגנבוים חוגג יתרון. מול חליס. זה כרטיס אדום. הצהוב השני של חליס. חופשי. זה נכנס! איזה שוויון! אבי נימני עם כדור מפתיע מדביק את... הבכורה של שיה הסתיימה ברגשות מעורבים ולוותה בשני הפסדים לאשדוד ולמכבי חיפה ששיקעו את הקבוצה עמוק מתחת לקו האדום. לא עזר גם ג'ון פנסיל שעבר לקבוצה מהצד הצהוב של העיר בתמורה למרקש המאכזב. בלית ברירה פנתה הקבוצה לגורם מקצועי עליון. הביקור נערך מספר ימים לפני משחק חשוב בנצרת עילית, משחק שנחרט עמוק בזיכרון האוהדים. מרקש עכשיו מוציא התקפה, בוא נראה מתפרצת. בדש נותן לכדור, תקבל אותו חזרה, מקבל אותו בחזרה. זו התערבות לבדש, 1-1 מול לוי, ולוי יוצא ולוקח אותו כדור, אומר לו נייט, נייט, נייט. אדון בדש. בוא קורא, מקפיץ את הכדור. יואב שולח את זיו קדימה, ישראל לוי פותח במרכז. עדיין זיו, ומתפרצת. איפה המסירה? מר זיו, הנה זה בא, הנה זה בא. ושם! סימן טוב 1-0. 1 על 1. דברים, אינטרס, שיחקנו היום כדורגל, טוטל, כל הקבוצה, בלי יוצא מהכלל. לחצנו את נצרת לשערה, אבל מה לבוא ולהגיד, הגיע לנו, אין לי יותר מה להוסיף, אתם ראיתם את המשחק. זה היה אכזבה, בסך הכל היה משחק חשוב, זה היה משחק שבו פתאום חטפנו את הזפטה, הבנו שמצבנו כמעט הכי קשה שיש. היה גם עצוב כי עברה המון קהל עד נצרת, והשחקנים נתנו אותם שמה, פשוט לא הצליחו, אז זה קורע את הלב בסופו של דבר. חזרה מנצרת, אני והוא באוטו עם עוד ילד אחד, אני הייתי זהו, אמרתי זה גמור, אכלנו אותה. אמרנו, היינו בתוכנית. אכלנו אותה. גול דקה, עוד פעם, דקה 80 וזה היה? דקה 86? אז אותי זה גמר. נסיעה ארוכה שלקחה הרבה יותר זמן ממה שחשבנו שיקרה. היו רגעים שזה היה נראה אבוד, כן. היו רגעים שאני חושב שאחרי 4-0 לבני יהודה הייתה תחושה שיורדים. אני חושב שבכמה מהמשחקים, אני חושב שב-1-1 הפועל פתח תקווה עם השוויון בדקה 99 שם או מה שלא יהיה, הייתה הרגשה שיורדים. הנחמה שלי כל הזמן הייתה שפשוט אנחנו נמצאים בליגה כל כך גרועה, שאולי תמיד יימצאו קבוצות גרועות יותר, שיעשו שטויות גדולות יותר ושירדו. אחרי משחק נגד נצרת עילית, היו משברונים בעונה הרבה, או היו משברים, אבל זה המשבר הכי גדול, כי היה ברור, שיחקנו יותר טוב מהם, לא שהיינו כאלה גדולים, אבל שיחקנו יותר טוב מהם, לפחות בדרגה אחת, והפסדנו דקה 90, זה היה ברור שירדנו ליגה, זאת אומרת, כאילו, השלמתי עם זה סופית. אבל השלמתי עם זה סופית אחרי זה כל מחזור. אבל לרדת ליגה אני לא חושב שהפועל הייתה כל כך מהר עולה. ביכולת האחרונה אני חשבתי, כבר היו לי ממש מחשבות. אשקלון, בוא ננצח אותם, למה שננצח אותם? קריית שמונה. איך נגיע בכלל לשם? לא ננצח גם אותם. אני הייתי בטוח שאם אנחנו יורדים אנחנו לא עולים עונה ישר אחרי זה. בסופו של דבר אני חושב שגם אלמנט של מזל, וגם אולי העובדה שהיריבה העירונית הייתה עוד אפילו יותר גרועה מאיתנו
השכלנו לנצח אותה בשני משחקי דרבי בעונה הכי גרועה של הפועל תל אביב ב-30 השנים האחרונות, אז אני חושב שזה בסופו של דבר מה שהשאיר את הקבוצה, אבל היו בהחלט דקות שדיברנו בינינו ואמרנו יורדים, אפילו התחלנו לשכנע את עצמנו למה זה טוב לרדת. מה זה הפסדים? אני לא מהשנים האחרונות, אני מכיתה א', והיום אני בת 33, אני מכירה את הפועל בשנים גרועות, ממש, בשנים קשות. ותמיד זה נראה אובדני, ותמיד זה נראה לא טוב. גם כשאנחנו הולכים למשחקים שאנחנו יודעים שהם משחקים קלים, אם יש כזה דבר, זה אף פעם לא ממש יוצא ככה. אז א', הפתעות, אני לא מחפשת לראות תארים ואני לא מחפשת הפתעות. אני לא האמנתי שנרד, וזה הוכיח את עצמו. בגלל שמשהו בפנים אמר לי שאין, הם ילחמו. אני זוכר, בשבע, הייתי בטוח שזהו, יותר מזה הם לא הסתפקו יותר. עלינו מה, לקו האדום, הצלחנו לבאר שבע, נכנסנו לקריית אליעזר, יותר מזה, מה אפשר לצפות? לבית טובה. הפועל זה הפועל, תשמע. ההנהלה, שהודיעה מספר ימים קודם לכן על כוונתה להקציב 3 מיליוני שקלים והציגה לרעבה את ברק בדש, חלוץ אלמוני מהליגה הארצית, המשיכה בזגזוגיה. חלק מהאוהדים שקצו בהתנהלותה ארגנו הפגנה מול בית כתר פלסטיק. הדובדבן הגיע דווקא בתחילתה. ציון ננוס, כתב ערוץ 2, הגיע למקום מוקדם מהצפוי ונתקל בסמי סגול הבעלים. או שלא. אבל שהבעלים יפגין יותר מעורבות. אין בעלים. אתם לא מבינים. יש כאלה שהשקיעו כסף. הקבוצה שלך? לא, הקבוצה לא שלי. אתה השקעת את רוב הכסף? לא, בגלל זה היא שלי. הקבוצה יותר שלכם מאשר שלי. ללא ספק. אתה יכול לנקוב בשמות שחקני ההרכב של הפועל? זה מעניין אותך בכלל? לא. אני חושב שסגול, החטא הגדול שלו זה בעצם העובדה, והטענה הגדולה שלי לסגול, שאני חושב שכאיש עסקים הוא צריך לדעת שאתה לא נכנס לעסק שלא מעניין אותך. סמי סגול נותן כסף לפועל. אני אומרת, הדעה שלי לגבי מה התפקיד שלו בכוח. נותן כסף לפועל, והרבה כסף. בעצם זה שנותן לנו לחיות כרגע. אני לא חושבת שאני או מישהו יכול לבוא ולבקר אותו ולהגיד אם הוא עושה נכון או לא עושה נכון, וזה שהוא לא מכיר את ההרכב. זה מה שהוא אמר, שהוא לא מכיר את ההרכב אפילו. אין לי בעיה עם זה. אין לי בעיה עם זה. אני לא חיפשתי מישהו שיהיה ינקלה שחר. אני לא מחפשת שהוא יהיה מעורב בכל. אני מחפשת מישהו שידע לתת את הכסף, מישהו שידע לנהל. מישהו שיודע לנהל אמור להיות מתוך העניינים. אמור להיות אוהד כדורגל או איזושהי זיקה להפועל תל אביב. סמי סגול בא והכריז, אני נותן לכם כסף. מה שעשו אחר כך עם הכסף שלו, זה כבר בעיה אחרת. אני חושב שאם סמי סגול היה משקיע בהפועל תל אביב 10% ממה שהוא משקיע בעסקים הפרטיים שלו, הפועל תל אביב יכול להיות גם היום וגם בעונה כמו בעונה שעברה, שקבוצה חלשה, לא ברמות של לרדת ליגה, כן, אבל בשנים נורמליות יכולה להתברג במרכז טבלה ומעלה לפחות. אבל כנראה שלא מעניין אותו, תשמע, אפשר להכריח בן אדם. מה שכן, לא מעניין אותך, אתה לא רוצה להשקיע, תצא. תגור בקבוצה. הם התחילו מזה עם השחרור של השחקנים, השחרור המסיבי לפני 2 של כל הילדים, ולא הביאו כלום.
היה ברור שהם איכשהו, הם הורידו... גם לא קיבלו כלום. תמורת השחרור. כן, שחרור רע, פתאום הרגש שהם בורחים. הכניסה את הדירקטוריון, הוסיפה כל מיני מנהלים בכירים נהיו יותר מדי מקורבים, מה שנקרא. וכל אחד עשה משהו, כאילו... ההודעות לעיתונות היו בכמויות בלתי נדלות, ואני מאמין שזה גם הוריד את רמת הקבוצה. אתה בונה קבוצה על סגל שאתה יודע מלכתחילה מה הוא יכול לתת לך, ואתה אחרי זה בא בטענות למי? ליוסי רוזן אתה בא בטענות, למי בדיוק? לאבי כנפו אתה בא בטענות. אתה בונה קבוצה שאתה יודע בדיוק מה יש לך. ואגב, נגיד בונה קבוצה זה גם מחמאה גדולה מאוד. אתה הורס קבוצה, ואת ההריסות אתה מעלה להתחלת העונה, מוליך שולל את האנשים עם כל מיני סיפורי מעשיות על זרים מדהימים. מה שנעשה כאן, היה כאן הרס מוחלט של הקבוצה, והרס אגב בכל המובנים. אתה יודע, אני קראתי לפני כמה ימים את הסיפור, את התיאור שבו מתאר אותו יוסי רוזן שהזכרנו קודם, איך הודיעו לו על סיום תפקידו בקבוצה. עכשיו, גם אני חושב שיוסי רוזן לא היה הצלחה גדולה בלשון המעטה, אבל הוא שחקן כדורגל שבא כדי להצליח עם כבוד, והוא בא, והוא בטח חשב שהוא בא גם למועדון שמכבד את עצמו ומתיימר להיות איזה מועדון של שיטות ניהול אירופאיות, ומועדון שבוחל בשיטות הניהול השכונתיות שיש כאן. והבן אדם נזרק מהקבוצה על ידי מחנך הדור מוטי אורנשטיין, בצורה שאני לא בטוח שבביתר שלומי זה קורה. ומבחינתי זה חלק מאותו גול נפש כללי שאני הרגשתי. בדיחה, אתה רואה, אני עם כל כאילו, כל זה שנותן באמת לכל מי ששייך למערכת הרבה קרדיט, הבנת שכל הדירקטוריון הזה, כאילו, לא יודע, אולי זה עובד באייקס, כאילו נהיינו בדיחה, נהייתי בדיחה של הליגה. תיקח תמונה, אם אתה רואה קצת את הכדורגל ואתה רואה את זה, ביירן מינכן, מי יושב לך ביציאה? מי יושב ביציאה? אולי ינס, בקנבאואר, כל התותחים, הם, בדיוק, כל אלה האנשים שמפעילים את ביירן. הם לא מביאים את הכסף לביירן, מי שמביא לביירן יש את הספונסרים שלהם, יש את הכל, והם לא מתאבים. ואז אנחנו רואים קצת כדורגל. זה המודל שאנחנו צריכים לשאול. אתה מסתכל ביונייטד, אתה רואה את בובי צ'רלטון יושב שם, היה לי הכבוד לשחק בדבר, כן? אז תשמע, שיגיעו לזה פה, ועוד הפעם אנחנו תמיד, פה במדינה שלנו 20 שנה. אחרי שקברי צדיקים וברק בדש לא הושיעו, החליטו בחלונות הגבוהים להתחיל להזיז עניינים. בסופו של דבר הוחתמו 3 זרים חדשים. וסיליוק, שהרשים את שיה בחוזק בעיתותיו, ו2 זרים מקונגו שהגיעו במבצע חשאי שלא היה מבייש את המוסד. אלא שאף אחד לא טרח לשאול את המאמן אם הוא בכלל מעוניין בהם. והיה גם גיא צרפתי, שהוקפא והופשר והוקפא והופשר. רכש נוסף וחשוב נעשה לעמדת עוזר המאמן. שלום תקווה, מגיבורי הדור הקודם של המועדון, שב אליו לשמחתם של אוהדים רבים. אולם בינתיים, מצבה של הקבוצה המשיך להידרדר, אחרי עוד הפסד מול הנוזנים מפתח תקווה ותיקו מול בני יהודה. עברתי את המצבים האלה, אתה מרגיש רע, או השחקן מסיים את המשחק. אם הוא הפסיד במצב הזה, בייחוד הפועל תל אביב, שאנחנו מדברים על קבוצה שהיא אטרקטיבית כל השנים, קבוצה טובה, בדיוק, והוא בא הביתה, אין לו חשק לזה. אני אומר לך את זה כי עברתי את זה. אין לו חשק. אולי נחליף את זה. היום אין לו חשק לצאת, בתקופה שלא היינו יוצאים, שהיינו במצב רע, היינו מחכים מההפסד של שבת למשחק הבא. היינו מעוניינים כבר שהמשחק יהיה אחרי 24 שעות, כדי לתקן את הכל. אבל לא, היינו יושבים בבית. אבל היום לא, שחקן מפסיד, הוא הולך לדיסקוטקים, אנחנו קוראים, אנחנו לבילויים, מכבי תל אביב, פה, שם. ומה אני צריך? לא עיתונאי יכתוב לי שהשחקנים בהלם
שלא היה אספה ביום שני לבוא ולכתוב מוטיבטור או מוטיבציה. אני המאמן ואני אחליט מתי יש אספה ומתי יש אימון, רק עבודה. אתם תמדדו אותי בסוף העונה מה עשיתי להפועל תל אביב, ואני בטוח שאני אשאר פה עוד כמה שנים טובות יחד עם הקהל הענק של הפועל תל אביב. הקבוצה יצאה למשחק חוץ בקריית אליעזר מול היריבה לתחתית, סכנין. לשם שינוי, מצפון נפתחה הטובה. הכדור שלו מורחק מעומק הרחבה, עם הזדמנות עכשיו לפיסקוט, אבל הוא לא ממש ממהר עם המתפרצת הזאת. מחפש את וסיליוק, ווסיליוק עם הנגיחה הזאת מגיע לכנפו, וסיליוק פנוי לגמרי בצד השני, וכנפו יש עוד דבר שאסף קינן לא עושה השנה, הוא לא שורק לפנדלים, ב10 משחקים הוא שרק רק פעם אחת לפנדל. בואו נראה אם הוא קיפח בכך את הפועל תל אביב. רמי, לפני שנראה נגיד שהוא היה קרוב מאוד ועדיין היה נראה כמו... אני חושב שיש פה עבירה. הנה ההזדמנות של קאלה, אבל אלימלך שם את הרגל ומונע מהכדור להיכנס. סלה ענקית של שביט אלימלך, הרמה יפה מאוד של אבא סואן. יש שם עבירה של אסידום. אסידום פשוט מאוד מוריד את אצ'י לדשא, פשוט מאוד לא יאמן. התפיסות ברחבה. עוד כדור קל, ועכשיו זה נכנס. ועוד אנחנו מחמיאים לאלימלך. אלחן. כניסה חזקה של אצ'י בכנפו. מבין אותו, יש לו צהוב, הוא הולך ונכנס באבי כנפו, יש לו אדום. הנה, עכשיו הוא רואה אדום. צהוב שני ואדום לאצ'י. אז הנה גם קינן שובר את המסורת. כדור של וסיליוק. מחכה שיבואו החבר'ה, ווסיליוק כמעט כובש, וזה השער של הפועל תל אביב. איזה בומבה של וסיליוק, כאשר מאיר כהן מצליח לגעת בכדור, אבל לא להרחיק אותו. איזה שוויון של אגבונה בנגיעה הראשונה שלו במחצית השנייה, וסוף סוף יש להפועל תל אביב שער. תראו את וסיליוק מקבל את הכדור, מכין את הבעיטה, בומבה לעבר החיבורים, מאיר כהן נוגע, אגבונה אומר תודה רבה ושם את זה בפני. 3 פעמים, לא ממש מגרש ביתי. גם עכשיו היא מאבדת את היתרון שלה מול הפועל תל אביב, והפועל תל אביב נראית טוב בדקות הראשונות של המחצית השנייה, כמו בדקות הראשונות של המחצית הראשונה, והנה מגיע פנציל, 2-1! הפועל תל אביב עושה את המהפך, פנציל פותח בריקוד, שיר פייגנבוים יכול לנשום קצת לרווחה. איזה פתיחה נהדרת של המחצית השנייה. תוך 5 דקות הפועל תל אביב עושה 2-1 ומורחקת לחלוטין את היתרון של סכנין מהמחצית הראשונה. זה שער נפלא, כמובן שאין פה נבדל. ג'ון פנציל שדיברנו עליו, כמה הוא חד, בא מאחור. כדור ארוך של וסיליוק, המטרה עם פנציל, טל חן מגיע לזה באמצע ולוקח את הבעיטה לעבר השער, מאיר כהן מוציא לקרן, התלבש לו. עכשיו ההזדמנות של רודריגז, לוקח את הבעיטה ואלימלך מוציא ולהפקיע. כן, אז זה להפקיע. פנציל ראשון אל הכדור, אדום למסודי. כן, מסודי עם האדום השני של סכנין הערב. עדיין לא תמו 5 דקות, אבל אני חושב שאסף קינן מרגיש בדיוק מה שאתה אמרת קודם, רן בן שמעון. אין ערך יותר למשחק הזה, וצריך היה להפסיק אותו. אסף קינן היה סבלני, הוא הוסיף. בפועל אולי שוחקו 2 שערים, הפסידה. 2 שחקנים הורחקו לה, ראינו בצדק גמור. והקהל שלה ממאן להשלים עם מה שקרה כאן. מעודדים הגיעו השחקנים שבוע אחד מאוחר יותר למשחק ביתי מול עוד יריבה לתחתית,
הראשונה, כבר בשניות הראשונות, הזדמנות כפולה להפועל תל אביב שסוכלה על ידי אלבז, האיום הראשון של כנפו, השני של פנצי. וסיליוק, כנפו ינסה להגיע. אביתר אילוז. שוב אצל חליס לתוך הרחבה אוגבונה. איזה פספוס! קצב יש למשחק בדקות האלה, פשוט תענוג. פנצי לתוך הרחבה אוגבונה. של האדומים על הדשא, של האדומים ביציע. הפועל תל אביב ביתרון 1-0 מול הפועל באר שבע. 18 דקות בתוך המחצית השנייה. משאיר את הכדור הזה לחן. אנטבי פותח בצד שמאל. ומה עושה חן? רוצה לגמור את זה לבד! נתון אחר אבוקסיס. עוד בעיטה למשקור! אוגבונה מגיע ראשון! גשם של הזדמנויות, אבל 1-0 קטן, כמיטב המסורת. שבוע אחד מאוחר יותר, הגיעה גם היריבה השלישית לתחתית, הפועל חיפה לבלומפילד, למשחק שתוצאתו המורפסת מידע על רמתו. עם תומו, החל העיר להתכונן לדרבי השני של העונה. כיום האוהד הפך להיות עצלן. הוא רואה את זה בטלוויזיות, זה מתוקשר בכל מקום, אז הוא לא צריך לקום וללכת לאיזשהו מקום כדי לראות את זה. מה הוא עושה? הוא יושב בבית. אצלנו זה היה באימונים. אצלנו היו באים לאימונים. היה לנו ביום שלישי, נגיד אימון בוקר, אחר הצהריים היה לנו משחק אימון עם קבוצה מליגה נמוכה. תשמע, היו באים, שעה שבע, מדובר. היה מלא, היית יכול לקרוא כרטיסים. זה אימונים בסך הכל. היום אין את זה, כי מראים לך את זה בטלוויזיה. מראים לך את העיר של הפועל, של מכבי, מה כל אחד עושה. כולם מתפרקים יפה בבית ככה על הקבוצה, ואין את העניין הזה. דרבי 3-0, אני בשער 5, פתאום הקהל מאוחד, פתאום הרגשתי הפועל, היה ענק. לחפות אותם, הנה הם באים. צופים ביציע, אבל להערכתי רק כמה עשרות. אוגבונה. הכדור מגיע לאסידום שמוריד אותו בפנצל! ושוב אוגבונה בועט מאיפה? אתה יודע, ללא דופי. קרן של כנפו. תום מנסה להגיע, ושוב שער עצמי! איך זה קרה? כדור הקרן. דום והנגיעה של מסיקה. פנציל. וסיליוק ינסה לעשות משהו עם הכדור הזה. עובר וסיליוק. יש שם עבירה. האם יהיה כאן כרטיס אדום? סייטוני, כן. מרכז הטבלה מופקר. מרכז הטבלה, אני אומר, מרכז המגרש, והפועל תל אביב מנצלת את זה. אוגבונה עכשיו עם הכדור. וסיליוק מחכה למסירה. ושוב, זה כמעט קורה! 2-0! הפעם זה היה מישאלוב ותראו את הטעות הזאת, זה היה מסתבר תמיר. אבוקסיס, הנה בא אוגבונה. מאותה זווית, הוא בא מצד שמאל, אותו צד שעליו, ממנו ירדנו עליו כל המחצית הראשונה. היום כל מה שהפועל תל אביב עושה
פוגע. אוגבונה עם הבומבה הזאת, רק נגיעה של גל ניר. החיוך המר על פניו של הבעל הבית. אייס, אבוקסיס משאיר את הכדור אצל האדומים. אנטבי בא מצד שמאל, מקפיץ את זה, הסידון נוגח, והכדור על המשקוף, והנה פיסקוט. לרשימה. כן, אבל החבר'ה בבית בחרו בשחקן אחר. בוא נראה קודם את המבצע הזה של פיסקוט, והאדומים של הפועל תל אביב עם חגיגה גדולה. האוהדים מחבקים את אוגבונה. הפועל תל אביב חוזרת אחרי הפסקה של 6 משחקי דרבי לנצח במשחק היוקרתי הזה. העונה הנוכחית, קבוצה ללא יוזמה, קבוצה בלי התקפה. גם היום בדרבי הגדול של תל אביב הקבוצה הזאת לא הצליחה ליצור מיכל ולקבל ולתת לה את הרעיון. עוד מעט זה יקרה, עוד כמה תמונות של אושר. שנתיים ו3 חודשים עברו מאז הניצחון האחרון של הפועל בדרבי. היה מקרה, כמו שאמרת, בשנות ה-70, שהיינו במצב לא טוב. נפגעו בערך, בוא נגיד, כל מרכז ההגנה שלנו היה בחוץ, עם שברים ברגליים, אם זה פרימו, אם זה פרימו. זאת אומרת, כל ההגנה לא הייתה. ואלינו שחקנים נורא, והיינו במצב גרוע ומפחיד. זה היה דרבי, והאוהדים תנצחו את האוהדים, לא אכפת לנו מה יהיה. זה לא נכון. אנחנו אמרנו, את הדרבי ננצח, קודם כל בשביל נקודות כדי לא לרדת לי. ובאמת ניצחנו 2-1 את זה, כל אחד בשביל 6 מכבי תל אביב, ובדרבי כמובן. וזה פשוט עזר לנו בהמשך. ואז קיבלנו קצת ביטחון, אם היינו בצמרת מכבי. וקיבלנו עוד כוחות, ויצאנו בגדול בסוף גם מקום רביעי. אני לא מסכים שדרבי מעל הכל, אני מכיר גם את הגרסה וגם את השיר. אני לא חושב שזה נכון, זאת אומרת, גם אני בהחלט, מכבי תל אביב זה דבר שאני לא אוהב, זה כדי להיות מאוד עדין בהתבטאות. אבל אם אתה יודע, מה זה מעל הכל? אם אתה שואל אותי אליפות או דרבי, אני מוכן להפסיד 3 דרבים בשנה ולקחת אליפות, חד משמעית. 10 דקות בתוך המחצית השנייה, עדיין 0-0, רביבו, הולצמן, זה אוביידה, והכדור בפנים, 1-0 לאשדוד. זהו עזרן שם באגף, מול גרשון, אובוקה באמצע, אוביידה בצד ימין, גם רביבו מצטרף, הכדור לאובוקה, רחמים עודד, ורחמים מציל שער פתוח. איך אובוקה לא עשה מזה שער? כדור אצל חליס, אוגבונה שם, פנציל שם, בדה שם. קרן להפועל. זה אולי ההזדמנות האחרונה של הפועל אולי להפקיע שער. עוד פעם, מה סידום. 4 דקות, מוסיף חיים יעקב. שמונגר שם לבד, לא מחוסר. כדור לתוך הרחבה, וזה הולך פנימה. שוויון אחת. הפועל תל אביב משיגה את השוויון כאשר המשחק הזה נכנס לתוך תוספת הזמן. אבוקסיס לתוך הרחבה, שן מרחיק את הכדור הזה. אמבלה ראשון. שוב אבוקסיס. עוד כדור לתוך הרחבה של רפי כהן. דומבי בנגיחה הראשונה, והפועל תל אביב עולה ל-1-0. בדש עם שער היתרון. איזו פתיחה אדומה נהדרת במגרש בפתח תקווה. חיימוביץ' שם, גם יחיאל, גם קייסי. סלני ואלימלך מציל. אוגבונה במאבק הזה עם שן, אמבלה חופשי בצד השני, גם בדה שם, גם פנציל מצטרף להתקפה הזו. אמבלה מקבל את הכדור, ואמבלה בועט, וכהן עוטף. איזו בעיטה נהדרת. תחיבה מתלוננת לנגיעת יד,
טעות של אסי דום שנגח את הכדור על שמעון גרשון. אבוטבול לבד מול רפי כהן, עושה את כל הדרך, משאיר את זה לאוגבונה. איך זה לא נכנס? לא יאמן, איך אוגבונה החטיא את הכדור הזה. חן מרחיק את הכדור הזה עד כנפו. נבדל של אוגבונה. אבל תבריזי למה צריך לראות. תבריזי לא, הוא מוציא כרטיס אדום לרפי כהן, הוא לא רואה את הסימון של הכוון. מה קורה לתבריזי הערב הזה? סימון ברור של עבד אל אוברה, עכשיו תבריזי רץ אליו. הדגל אגב הונף הרבה לפני המגע בין רפי כהן לבין אוגבונה, והנה עבד אל אוברה מעדכן את תבריזי, ותבריזי אומר טעות שלי, מבטל את הכרטיס האדום. כדור הולך לאליאב, עכשיו קייסי. הכדור הזה נחטף! 1-1 בפתח תקווה, שלומי ארבייטמן מכניע את שביט אלימלך. תראו את קשטן, כמה שהוא ייחל לשוויון הזה. אחרי מספר תוצאות תיקו, חזרה הקבוצה לדרבי השלישי והאחרון של העונה. אחרון בצערה הרב. שהכדורגל הישראלי יכול, ליגת העל הישראלית יכולה לשחק עוד הערב. כן שלום. והדבר החשוב ביותר, רמי, לציין שהקהל של הפועל הוא עם הקבוצה לא בעונה מזהירה של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב קבוצת תחתית במהלך כל השנה, ותראה את הקהל הנפלא הזה. זאת אומרת, זה לא קבוצה שסיפקה להפועל תל אביב סיבה לחגיגות או סיבה להיות גאים בקבוצה שלהם. הפועל שבצורה ספורטיבית, בלי לקלל את השחקנים של מכבי תל אביב, בלי להתגרות בקהל של מכבי תל אביב, הם ידעו לעודד את הקבוצה שלהם לניצחון מוחץ של 3-0. עכשיו קבלו את הקבוצה הביתית, הפועל, ואת הקהל המדהים שלהם. את המשחק, איך המשחק צפוף, כמה הוא קשה. הם עושים לעצמם, השחקנים, את המשחק הזה לקשה. קח את זה. אוגבונה, 3 שחקנים של הפועל שמחכים לכדור. אדרי מגיע, אדרי הופך, אדרי מוציא טוב מאוד לטל חן, טל בועט לעבר השער וזה הולך החוצה. אבל ראינו פה הצטרפות פנטסטית. טיים, כפיר, אדרי, 2-1-0 להפועל תל אביב. בעוד אנחנו עסוקים במשפחת כהן, לא הדבר הכי מעניין שיש היום. הפועל תל אביב עם ההתקפה הזאת שמתחילה מהכדור החופשי של אבוקסיס. איפה יקיר שינה, איפה ג'ובניני, כפיר, אדרי, והנה גם שטראובר מוציא כדור מהרשת בדרבי. 1-0 הפועל. אדרי, האם הוא יעשה את זה לבד? אדרי, האם הוא יעשה את זה לבד? שטראובר לא נותן לו. האופוריה מהניצחון השני הרצוף בדרבי הגדול לא ארכה זמן רב. היה זה הדרבי הקטן שהעיר את הקבוצה והחזיר אותה לקרקע המציאות. 8 משחקים ללא הפסד ובלי יכולת משכנעת לא הספיקו על מנת להימלט מאימת התחתית הבוערת. פה, עכשיו הכדור שוב של האדומים, נימני פשוט לא נכנס למשחק. זהו צרפתי. אדרי פותח בצד שמאל, כדור הולך לאמצע, בדש! קדימה! 1-0 להפועל תל אביב. ברק בדש חוגג יתרון אדום מול בית"ר. צרפתי מוציא את ההתקפה הזו של הפועל קדימה, ובדש חופשי לגמרי שם, מקבל את הכדור בספק בנבדל ושולח את זה פנימה. מליקסון, אזו, טנקר ונימני קדימה. אסולין! איזו בעיטה אדירה! אוחיין, אסולין עם אלימלך, יש שם כדורון של 11 מטרים. אסולין מופל ברחבה, וזו ההזדמנות של בית"ר ירושלים. אסולין אל הכדור, פנימה! שוויון אחד בבלומפילד. קהלות הפועל תל אביב את 3 נקודות ביד. מורזב. עכשיו רק עם 1 בכיס.
בעונה בה נדמה היה שגלגלי ההיסטוריה חוזרים שוב ושוב על עצמם, היה מקום לעוד חזרה אחת שכזו. המקום, שוב הרצליה. היריבה, שוב סכנין. שחקן המעורב, שוב צרפתי. לפעמים רק הוא לא רואה את הקצה של המסלול. מיכל חילוף, עוד אחד. נכון, עוד אחד, וגם זה בגלל פציעה. ראיתם גיא צרפתי. פול. אוגבונה. חדש מחטיא את הכדור, עכשיו פיסקוט. פיסקוט, צריך להוציא לכפיר אדרי, לא מוציא! אתה כובש! החילוף של שיה, קם מהספסל. עכשיו, הכדור שפשף, אני חושב, את העמוד הקרוב, ונכנס פנימה, הלך לפינה, יכולת אישית יוצאת מן הכלל של אמבלה ביסקוט, ושער נהדר להפועל תל אביב. הסידום עולה, מרחיק, והנה באה השריקה של אלון יפת, והשמחה אצל הפועל תל אביב גדולה. אני שמח שהיום באמת היינו מגב להכיר, עלינו בלחץ אטומי אחרי שבאר שבע ניצחו וכל העולם ידע שהם ינצחו שם, שזה היה משהו מוזר מאוד דרך אגב. מה זה אומר? משהו מוזר מאוד? זה אומר שכל העולם ידע שהפועל באר שבע מנצחים שם היום, ואני לא יודע, אני חושב ששחקני בית"ר ירושלים היה להם קצת כבוד, אז היו נלחמים במשחק הזה, לפי מה שהבנתי, הם לא כך נלחמו. זה חמור מה שאתה אומר. לא יודע אם רצו או לא רצו, אולי תפסו יום חלש, אולי הם לא מעניין אותם להגיע לאירופה, אבל זה היה מאוד ברור לכולם שהם הולכים להפסיד את המשחק היום. משאיר את זה לכנפו. אוגבונה ברחבה, גם דרישה. צרפתי חופשי! איזו הזדמנות לגיא צרפתי, הכדור הזה היה צריך להיות ברשת של שטראוס. בן מרגי עובד. חסר מה, כדור טוב לבן מרגי. גוטיירס ברחבה, גם טוטואנה שם, גם עובד נכנס, וזה הולך פנימה! טוטואנה! 1-0 להפועל חיפה! בדקה 86! האנרגיה הוא הכניס לקבוצה, עדיין לא נגמר. צרפתי! איזה מזל לשטראוס שמצליח להדוף את הכדור הזה לקרן. וכנפו מאבד את הכדור הזה, וחסר מה שולח את טוטואנה. וטוטואנה מול אלימלך, אלימלך מחוץ לשער, ואין שוער בשער, וטוטואנה מה עושה? בועט החוצה! לא יאמן! שוב הפסד בדקות האחרונות, והאוהדים שחודשים חששו מהירידה ונעו בין תקווה לייאוש, החלו לראות איך ייאושם קורם עור וגידים. הפסד בשבוע הבא מול הפועל באר שבע בבלומפילד, והמצב יהיה קשה. כולם, השחקנים, הקהל, אפילו ההנהלה, הבינו שלא מדובר בתלישה. מדובר במשחק העונה. כל השלטים באמת, האוהדים שהמשחק הזה נגד באר שבע זה היה שקול כנראה לקחת אליפות. מנסה לגנוב, אלימלך מנסה להשתחל שם לתוך החומה. סאריץ', אוליברה, חליבה. מי לוקח את הבעיטה בכיוון השער של אלימלך? חליבה בועט! פנימה! שער פנטסטי של תומר חליבה! הפועל באר שבע חוגגת יתרון מוקדם מול הפועל תל אביב. 7 דקות מן הפתיחה. לתוך הרחבה, דהן יוצא, לא מצליח להגיע. אדרי עכשיו. עוד הגבהה לרחבה, עוד יציאה של דהן, לא טובה, והכדור של אוגבונה הולך החוצה.
שתי יציאות רצופות לא מוצלחות של רונן דהן, שנפגע גם במפגש הזה עם אוגבונה. ובשתי היציאות היה שחקן על אוגבונה. בלטי בן-דהן עולה איתו, קשה מאוד לתת גול מהמצב הזה, אבל הפועל תל אביב עושה דבר חכם מאוד. היא מזיזה את הכדור הצידה ומכניסה את הכדור פנימה. מצליח לשחרר לשם, הכדור הולך לאבוטבול, עבר ג'ולבייל, שוב פנסי, האיש החופשי, מקבל את הכדור, אוגבונה ברחבה, נפו ברחבה! נפו משאיר את זה לחן, הכדור הולך לאדרי, לא מצליח להשתלט. חן עם הניסיון הזה, והכדור נפתח! 2-1 מהפועל תל אביב! טל חן לוקח את האימון וזוכה בכל הקופה! אנחנו דקה אחת בתוך המחצית השנייה, והפועל תל אביב שעד השניות הנועלות של המחצית הראשונה הייתה בפיגור, בשניות הפותחות של המחצית השנייה עולה ליתרון, כן חופשי, מניף את הרגל, והכדור הזה מטייל אל הפינה, והעין אפילו לא מגיב. הפועל תל אביב ליתרון 2-1 מול הפועל באר שבע. גם בעונה הבאה בליגת העל, אבל אנחנו להזכירכם, נמצאים רק בשלבי הפתיחה של המחצית השנייה, והכל פתוח כאן, טבע כבר מספיקה להתארגן. הכדור של קירלי היה טוב. טיפה בשנייה האחרונה. עוד כדור של אדרי לרחבה. אלול עודד. אוגבונה! איזה שער! השער הזה שווה עוד עונה בליגת העל להפועל תל אביב, שעולה ליתרון 3-1 מול הפועל באר שבע. כמה טענות, כמה תלוניות השקיעו במהלך העונה נגד השחקן הזה, על ההחמצות שלו, על הפספוסים שלו, אבל כאשר זה מתלבש לו, כמו שזה מתלבש לו עכשיו, אי אפשר לעשות שום דבר. הפועל תל אביב 3, באר שבע 1, השני של אוגבונה. פשוט מאוד, באר שבע לא יצא למחצית השנייה, קבוצה גבויה מעל השער של טל חן. עכשיו הם בלה. איזה יופי, הוא עובר את אלימלך, מכניס את אוגבונה, פנוי מול דהן, ודהן עודף לקרן. הניצחון החשוב הזה, 3-1 על הפועל באר שבע, ניצחון שכמעט בוודאות מבטיח להפועל תל אביב עוד עונה בליגת העל. תראו את התפוקה האדומה הזו של שחקני הפועל תל אביב שמתכנסת במרכז המגרש וחוגגת את הניצחון הזה על הפועל באר שבע, כאשר 13,000 אוהדים של הפועל תל אביב לא עוזבים את היציע, וגם יושב ראש הדירקטוריון חיים רמון מצטרף למצעד המריעים והתשואות בעקבות הניצחון הגדול הזה של הפועל תל אביב. ערב שנפתח מאוד לא טוב עבור שיה פייגנבוים והקבוצה שלו עם שער היתרון של תומר חליבה, אבל אחר כך פעמיים אוגבונה ופעם אחת טל חן
ושחקני הפועל תל אביב עם אלפי אוהדיהם כאן ביציע, ואני מניח שגם בבית חוגגים כאילו זכו באליפות. אני חושב שבפועל באר שבע כבשה שער במצב נייח בדקות הראשונות, מה שלא העיד על מה שקרה במשחק. מאחרי השער הזה הייתה רק קבוצה אחת במסגרש, לחצנו עליהם גם במחצית הראשונה עד הסוף, ועם נחישות של ג'ון, גם דון קוראים לכלב שלי, נחישות של ג'ון, הפקענו שער בדקה מאוד מאוד חשובה וקריטית עבורנו, ואני מאוד שמח שניצחנו. טוב, אתה יודע, הם כולם שמחים, גם ג'ון, גם דון, כולם חוגגים. שגם דון. תודה. שמעון וטל. אבל שמעון מספר אחד. שמעון נתן עונה גדולה. האמת אני. וגם טל. גם טל נתן, אבל שמעון זה שמעון. קפטן שלי. מת עליו. כדור לעברו של אובוקה. גרשון איתו. וגרשון עוצר אותו. גרשון מול קורנפיין. והכדור הזה בפנים. 1-0 מהפועל תל אביב. 10 דקות לפני הסיום. תשים את הבמבה בדגו, אתה תקבל תמונה למה מכבי נראית יותר טוב מאשר אצל הפועל. הכדור הזה. עכשיו קייסי, פייטרס פותח בצד שמאל, הכדור הולך אליו, אנטבי עליו, ארבייטמן עם גרשון, סגירה מצוינת של שמעון גרשון. קצת פחות אחד היום. כדור אצל בוקסנבוים. ארבייטמן מגיע ראשון אל הכדור הזה. אליאב שם באמצע, וגרשון, משחק מעולה, עוצר גם את... היא עוברת את מכבי ורק הפועל חיפה כובש את העונה פחות ממכבי תל אביב. והנתון הזה, רמי, הוא אומר... היא השפיעה הכי הרבה. טל חן עושה עבודה טובה תקופה, ממש. אני רואה בו ניצוצות של שחקן ממש עם מחויבות. כדור ארוך של וסיליוק, המטרה עם פנציל. טל חן מגיע לזה באמצע ולוקח את הבעיטה לעבר השער. מאיר כהן מוציא לקרן. התלבש לו. בואי. קבוצות פחות טובות מהם, הם לא לוחצים. ונראה מה תוליד ההתקפה הזו. ארבייטמן עם הכדור למרכז. טל חן בסגירה יפה מאוד. מאיר כהן. אין שם שיקה לה. לזכור שיפרח גם גורר צהוב מהמחצית הראשונה. אולי גם זה נכנס למערכת השיקולים של לוף הקדוש. חן עם הניסיון הזה. והכדור נכנס! 2-1 להפועל תל אביב! טל חן לוקח את ההימור וזוכה בכל הקופה! טל חן זוכה בכדור הזה. העבירה הייתה של רמי אליהו. משאיר את הכדור הזה לחן. אנטבי פותח בצד שמאל. ומה עושה חן? רוצה לגמור את זה לבד! ואלבאז לוקח! תרגיל נהדר של נימני. נח מחצית שלמה. עכשיו הכדור אצל עטיה. חן עם סגירה מצוינת. שם לבד, לא מחוזק. כדור לתוך הרחבה! וזה הולך פנימה! שוויון אחר! יש חלק מאוד מאוד מכריע בהפועל ובהפועל תל אביב. זאת אומרת, הקהל של הפועל תל אביב יודע להחזיק את הקבוצה, יודע לעודד, יודע לתמוך. מעט מאוד הקהל יודע להרוס. זאת אומרת שפה ושם אתה רואה ניצים כאלה של אנשים שמקללים, צועקים, מגיעים לאימונים, אותם בדיוק מצלמים לעיתונים. אני לא חושב שלקהל יש, כמו שאין לו השפעה שלוקחים אליפות, יש לו השפעה קטנה, מינורית. ככה אין לו השפעה בהצלה קבוצת. אם היינו יורדים, לא יכולים להאשים את הקהל. אם היינו נשארים, זה לא בזכותנו רק. ואז, מה ראית? השחקנים לבד, כנראה,
במגרש, אמרו חבר'ה, הסתכלו את הבחורים האלה, איך מעודדים אותם, הסתכלו על האוהדים, בואו לא לשחק יפה, נעשה גליצ'ים, ניפול על התחת, ניפול על הרגליים, נעשה הכל מה שאפשר כדי להישאר בליגה. ואני חושב שהאוהדים גררו אותם למינימום, למקסימום. השחקן המצטיין של העונה, וזה ממש לא קלישאה, זה הקהל. הקהל הזה החזיר את הקבוצה לליגה, וזה לא היה קורה בלעדיו. וזה... הקהל גם דרך אגב, גם בשליש האחרון של העונה, הקהל פתאום חזר להיות הקהל של פעם, לא קהל שמקלל, לא קהל שמתעסק בגול, אלא קהל שדוחף את הקבוצה לליגה. כמו שהיה לפני שנתיים, כמו שהיה לפני 3 שנים. Strange kind of love, a strange kind of feeling swims through your eyes, and like the doors to a wide, vast dominion, they open to your cries. This is no terror ground or place for the rage. No broken hearts, whitewashed lies. Just a taste for the truth, perfect taste, choice and meaning. A look into your eyes. Blind to the gemstone, alone, a smile from a frown circles round. Should he stay or should he go? Let him shout a rage so strong, a rage that knows no right or wrong, and take a little piece of you. There is no middle ground, or that's how it seems, for us to walk or to take. Instead we tumble down, either side, left or right, to love or to hate. זה החיים, זה אהבה ראשונה. זה אהבה ראשונה, ומערכות יחסים נגמרו בגלל אהבה ראשונה כזאת. זה הכל, זה באמת הכל. זה מתחיל מהצבע השולט, אפילו בבית. זה ממשיך מבחירת חברים, אנשים שאידיאולוגית הם אותם באותו תפיסת ראש שלי. וזה אנשים מהמגרש, וזה ממשיך
זה להיות תל אביבית. אין כמו להיות תלמידה בתל אביב. אני לא הגעתי שנתיים. האמת שאחרי אירופה קצת נמאס לי, אבל... רק מתח עצבני. באמת שיש הצלחה בעניין נמאס בה. כן, תשמע, הגעתי לשיא, הייתי בלונדון, ראיתי אותם מנצחים את צ'לסי. מתי שאתם מרגישים מתישהו שבעים מהפועל? במהלך העונה אני מקלל את כולם. את הקהל, את האוהדים, את המועדון, כולם. נמאס, אני באיזשהו שלב אומר בוא נחזור למשפחות. לא נחזור, די, נמאס, עוד הפסד. ממש לא, אנחנו לא לוזרים. אנחנו אוכלים הרבה חרא ואנחנו לא לוזרים. מועדון מספר 2 בכדורסל, מועדון מספר 2 בכדורגל. הפועל זה הומור שחור, אני לא יודע. מועדון ענק, ענק. זה מיתוס. המשחק נגד הפועל חיפה נגד מכבי חיפה ב-86, 4 דקות הסוף, שני גביעים נגד בית"ר, זה אריק איינשטיין וזהו, כאילו. הפועל תל אביב היא ווינרית בלהיות לוזרית. בלומפילד זה הבית. זה שנים להגיע לשם. להגיע לשם זה שנים, זה תמיד לחייב, כי תמיד רואים את כל האנשים שאתה הכי אוהב בעולם. תמיד יש מין קבוצה מגובשת, ולא משנה אם אתה לא מכיר אנשים בשמות. אתה רואה אנשים בפרצופים, אתה מכיר אותם, ותמיד מחייכים ותמיד מכירים אחד לשני, ויש, אתה יודע, מין אמנה כזאת, שאוהד הפועל צריך לעזור לאוהד הפועל. וזה ככה, זה ממש ככה. תשמע, בלומפילד זה דבר שמלווה אותי מגיל 7. אין שום דבר אחר שמלווה אותי מגיל 7 חוץ משתי הידיים שלי ושתי הרגליים שלי. אז כמו שאתה קשור לידיים ולרגליים שלך ולעיניים שלך ולאוזניים שלך, שולחים אותך כל החיים. ככה זה גם לאצטדיון. זה הבית, אתה בא ואנחנו יושבים במתחם עצמו, שהוא משער אחד, כמובן שקיבלנו את הכבוד מהפועל תל אביב, כמו שנתן הכבוד, גם זה 20 רק הגדולים, מה שזה נקרא, בכל הזמנים, ואתה רואה כל הגוש שלך, שהוא משער אחד עד שער 7, כן, וקצת אפילו בשער 13, אולי, אתה יושב כאילו בתוך החממה, הכל חם. לפעמים אני לא יודע אם זה חם ממזג האוויר, או זה חם מהלב. זה הכיף שאף אחד לא אוהב. אני מרגיש בבית. זה הבית. זה יותר מזה. יותר מזה. בבית עוד אתה רב עם האישה. או רב, תמיד יש איזשהו ויכוחים. שמה, אי אפשר להסביר את זה. אי אפשר להסביר את זה. בדיוק, זה בית, אתה מגיע לשם. ברגע שאתה רואה את השחקנים עולים, אתה רואה סיטואציה שאתה עלית באותו משחק. מלפני 25 שנה, אתה כבר מתחיל לשחזר. ומה הכי יפה, אנחנו יושבים של כל הוותיקים. אז פתאום הם משחקים נגד הפועל פתח תקווה, סתם דוגמה. זה מספיק. אתה ספר את המשחק בשעה לנו הפועל פתח תקווה, הובילו 3-0, ניצחנו 4-3. אתה מבין, אז זה היסטוריה, כמו במיננו סיסמות. אתה ממש ככה. זה לא יכול להיות יותר טוב מבית. עונה אדירה. עונה שהקהל, יש לי טוב מהקהל, הגדלים. חשבתי שעוד פעם יש לנו, אנחנו מאוחדים. העונה האחרונה הייתה בדיעבד, הרבה בדיעבד, כאבי לב, בזמן אמת היו נוראים, אבל בדיעבד העונה הזאת הייתה הרבה יותר טובה מהלפני שנתיים. סתם חר במקום 50. אז קודם כל אני שמחה שיצאתי מאופוריית אירופה. זה נגמר, זה לא זה. חזרנו למצבים היותר טבעיים שלנו. ברור שאני לא רוצה שעונה כזאת תחזור על עצמה, אני חושבת שזה המקום שלנו בתור קבוצה גדולה בתל אביב. הלקחים שאני לוקחת זה להמשיך להגיע למשחקים, מה שלא יהיה, באיזה מזג האוויר, להמשיך לעודד, כי אם אנחנו לא שם, קצר קיים. כיף להיות דוד של הפועל תל אביב? אנחנו לא עושים בשביל הכיף.
Gwyn mar o'r siwd a heid yn mwy, ys hyd y lwg ystŵr yn bod. Hwgym yr linie gwynion tro, bed bwych ar lom o bosh. All the money that e'er I had, I spent it in good company, and all the harm I've ever done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit, to memory now I can't recall. So fill to me the parting glass, good night and joy be to you all. Gently rise and softly call, good night and joy be to you all. Of all the comrades that e'er I had, they're sorry for my going away, and all the sweethearts that e'er I had, they'd wish me one more day to stay. Since it fell into my lot that I should rise and you should not, I gently rise and softly call, good night and joy be to you all.
You fill up my senses like a night in a forest, like the mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me again. Come, let me love you, let me give my life to you. Let me drown in your laughter, let me die in your arms, let me lay down beside you, let me always be with you. Come, let me